נועה היא הבת היחידה שלנו. היא נולדה, במבט הראשון הבנתי שיש לי את הדבר הכי נפלא, הדבר הכי, הכי יפה, הכי מתוק, הכי טוב, שילד שאבא יכול להשיג. קיבלנו שתי סרטונים. אנחנו לא יודעים איפה היא חיה. איך היא אוכלת? מה היא אוכלת? נועה הייתה עמוד התווך בבית הזה. בבית הזה הייתה עמוד התווך. עשינו בשבילה הכל, בנינו בשבילה הכל, כי זה מה שהיא רצתה. בבקשה, תשמרו על שלמות הבית שלנו בכל לשון של בקשה.